אוקיי, המטרה הפעם תהיה לדבר על סינקופה, מה שנקרא ההתעלפות, ההבחנה המבדלת שלו והסימנים שלו. בוא נתחיל, זה ממרכז, כן, גם הם, ויאללה. אז סינקופה, התעלפות. אז אתם רואים לראות את הראשי פרקים, פתופיזיולוגיה, אתיולוגיה, אבליואשן, טריטמנט, גריאטרי, קי פוינט, סינקופה. קודם כל הם מגדירים מה זה סינקופה, שפתאום מאבדים הכרה. ניר סינקופה זה כמעט איבדנו הכרה, מגדירים את זה כלייטהדנס, סיז'ורס, שזה אחד הדברים שהם בהבחנה מבדלת של סינקופה, כלומר פרקוסים. פרקוסים בדרך כלל יש כל מיני תנועות, ויש מה שנקרא תקופה פוסט-טקטלית אחריהם, כלומר האנשים הם בדרך כלל מבולבלים אחרי האירוע הפרקוסי, גם אחרי שהם חוזרים להכרה ומפסיקים לפרקס. הם יכולים לאבד שליטה על סוגרים, למרות שזה יכול להיות גם בסינקופה, לנשוך את הלשון, להוציא קצף מהפה ודברים כאלה. ככה מנסים בערך להבדיל בין סינקופה לפרקוסים, למרות שגם בסינקופה יכולים להיות הרבה דברים שהם גם בפרקוסים, למשל תנועות לפעמים יכול להיות לזמן קצר גם בסינקופה ולא רק בפרקוסים. לכן זה לא תמיד קל להבדיל בין פרקוסים לבין סינקופה. אז בואו נתחיל מהפתופיזיולוגיה, הם מתחילים בזה שיש חוסר חמצן למוח, בין אם זה חוסר דם שמגיע ואז אין חמצן, או חוסר חומרים שמביאים חמצן למוח, גם סוכר חשוב פה, גם נוטריאנטים. אז נגיד אם יש לנו היפוגליקמיה, אז פחות מדי סוכר בדם, לא מספיק מגיע גלוקוז לדם, למוח, אז המוח פשוט עושה איבוד, כאילו יש לנו איבוד הכרה. אתם יכולים לראות פה עוד כל מיני דברים שיכולים לגרום לסינקופה. ממקור לבבי אתם יכולים לראות cardiac disorder שגורמים ל-obstruct outflow, למשל בהוקה, היפרטרופי קרדיומיופתי, שהשריר של הלב מתאבא, הוא מתאבא עד כדי כך שהדם פשוט לא מצליח לצאת מהלב, ואז יש לנו ירידה בקרדיאק אאוטפוט, והדם לא מספיק מגיע למוח, חוסר חמצן למוח, התעלפות. בדרך כלל, אוקאם, היפרטרופיק, אובסטרקטיב, קרדיומיופתי, זאת מחלה מולדת, בדרך כלל יש סיפור משפחתי יכול להיות, בדרך כלל הסינקופה, האירוע הילופון, הוא בזמן מאמץ, ולכן התעלפות בזמן מאמץ, תוך כדי מאמץ, היא רד פלאקס, היא דגל אדום. בעיות של סיסטוליק דיספנקשן, למשל, לא יודע, אי ספיקת לב ודברים כאלה, דיאסטוליק דיספנקשן גם יכול להיות באי ספיקת לב, אריתמיות, אריתמיות, בין אם זה אריתמיות מהירות מדי, ואז פשוט אין מספיק זמן ללב להתמלא בדם, ובגלל הקצב המהיר, אז הלב לא מספיק מתעלה בדם, ויש חוסר יציאה של דם מהלב, ופשוט סינקופה מזה שפשוט דם לא זורן. ברדי אריתמיות, כלומר דופק איטי מדי, גם יכול לגרום לזה שהקרדיאק אאוטפוט, שהוא HR כפול בפול סטרוק ווליום, HR זה הדופק, heart rate, אז הקרדיאק אאוטפוט, התפוקת לב, תלויה בדופק ובגודל, בנפח של הסטרוק ווליום. אז בברדיקרדיה, ה-heart rate מאוד קטן, בטכי אריתמיה מהירה מאוד, הסטרוק ווליום הוא חסר, אין לו כמעט, הוא לא מוציא כמעט דם. טוב, conditions that decrease venous return, למשל, מה שנקרא venous pooling או משהו כזה, למשל, אנשים ש הרבה זמן עומדים על הרגליים, הדבר יכול לגרום לזה שלא מספיק דם יחזור מהרגליים ללב, עומדים הרבה זמן ובסוף הם יכולים להתעלף. טוב, יופי. עכשיו הם מסווגים את כל מיני אירועי הסינקופה, אז הם מדברים על זה ש outflow obstruction יכול להיות מהיפוולמיה, טוב, הם, לא, הם אומרים שזה יכול להיות מוחמר על ידי היפוולמיה, מישהו עם היפרטרופיק אוסטרקטיק קרדיומיופתי שיש לו היפוולמיה, הוא בקושי מוציא דם. הם נותנים פה דוגמאות, למשל, אוקאם, היפרטרופיק קרדיומיופתי ואורטיק סטנוזיס, הם דוגמאות ל-outflow obstruction שנהיה יותר גרוע כשיש לנו היפוולמיה. אריתמיות, בין אם זה אריתמיות מהירות, בין אם זה אריתמיות איטיות. ונוס ריטרן יכול להיפגע, בין אם זה, אתם רואים פה את שלל הדברים שיכולים לגרום לוונוס ריטרן נמוך יותר, בין אם זה למשל increased intra-thoracic pressure, וגל טון, למשל בווגל טון הווקוס שעובד בעודף, למשל באירועים של מנסים לחוץ להוציא יציאה, או כשיש לנו מקבלים מכה או משהו שזה מוביל אותנו נדקרים ממחט, ואז המערכת הפרסימפתטית עובדת יותר חזק, והווגל טון עולה, הווקוס מעצבב את הסינוס סינוס נוד על הלב, הקוצב הראשי, הווגוס גורם לו להעיט את הקצב, ולכן אנשים יכולים ב-increased vagal tone, למשל, כשיש להם מכה, פגיעה אמוציונלית ודברים כאלה, להגיע לקצב לב איטי ולהתעלף. זה נקרא וזו-וגל. יכול להיות גם מהמורג', אבל המורג' לא נחשב וזו-וגל. טוב. וזו-וגל בדרך כלל, תראו, הוא נוירו-קרדיוגניק, והוא בדרך כלל נחשב כמשהו שהוא שפיר.
אוטוסטטיק היפוטנשן, בדרך כלל זה שעוברים משכיבה לעמידה, כלי הדם בשכיבה מתרחבים כדי שהדם יוכל לנוע בחופשיות. ברגע שאנחנו עומדים מהר מדי, אז כלי דם שעדיין רחבים, הלחץ דם נופל, עד שהגוף מתקן את זה, מעלה דופק, מכווץ כלי דם, ואז הלחץ דם חוזר לכשהיה. אם עוברים מהר מדי משכיבה לעמידה, זה יכול לגרום להתעלפות, כי אין מספיק הגעה של דם למוח. זה יכול להיות מוחמר במצבים כמו סוכרת כרונית, ואז יש לנו חוסר תפקוד אוטונומי מספיק טוב, ואז הגוף פחות יודע להתמודד עם השינויים האוטונומיים, עם השינויים הרצפטורים האלה. גם יתר לחץ דם גורם לברורצפטורים על האורטה לעבוד פחות טוב, והברורצפטורים אחראים לגרום לזה שהכלי דם, לסמן לגוף שהכלי דם צריכים להתכווץ והכל, כי הלחץ דם ירד. בכל לפני מקרה, אוטוסטטיק היפוטנשן זה תת לחץ דם שתלוי בתנוחה, ולכן במעבר משכיבה לעמידה מהיר מדי, אנשים רואים שחור עד כדי שהם יכולים להתעלף. שוב פעם, בדרך כלל זה common ובנאינג, כלומר שפיר. סרבו-וסקולר דיסאורדר, בדרך כלל שבץ מוחי לא עושה סינקופה, אבל אם אנחנו מדברים על שבץ באזור הוורטבו-בזילרי, או מיגרנות באזור הוורטבו-בזילרי, זה יכול לגרום, גם כל מיני דברים צוואריים יכולים לגרום, אתם רואים פה סבר צרביקל ארתריטיס, או בכל מקרה זה יכול לעשות וורטבו בזילרי סוויצ'נסי, שאם אתם תסתכלו על וורטבו בזילר סיסטם, אתם תראו שזה מגיע לגזע המוח, ואם אין מספיק אספקת דם לגזע המוח, אז זה יכול לגרום לסינקופה. Insufficient cerebral substrate, זה מה שדיברנו על זה שאין מספיק סוכר נגיד, או חמצן למוח, למשל בהיפוגליקמיה, ודברים כאלה. אתיולוגיות, הכי שכיח, אתם רואים וזו-וגל, מה שנקרא נוירו-קרדיוגניק, מכיוון שמעורב פה הווגוס, שהוא נוירו, שהוא משפיע על הלב הקרדיוגניק, okay? ואדיופתי, כלומר שלא יודעים את הסיבה. Evaluation, אז מתחילים מהיסטורי ורוצים לדעת את כל הדברים, באיזה מצב הבן אדם היה, אם הוא עמד יותר מדי, אם היה איזה משהו מאוסציונלי, אם הוא הרגיש דפיקות לב, אם הוא כאבים בחזה, האם היה איזה משהו מקדים לסינקופה, כי בדרך כלל וזו-וגל מוקדם באיזה בחילות, הרגשה לא טובה, הזעות, דברים כאלה, בשונה מהפרעות קצב שהן פשוט בום פתאומיות. וזו-וגל לא. וזו-וגל יש הרגשה מקדימה לאירוע עילפון, אנשים נהיים חברים, מזיעים, בלה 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 בלה. ויש איזה מכה שהם מקבלים, או משהו אמוציונליים שהם מקבלים, או בלה בלה בלה. Review of systems, נחפש כל מיני בעיות, כמו למשל, אנמיה, הפרעות אלקטרוליטריות, איבוד דם, פלפיטציות, איבשות ששומעים, הסיכון לפולמונרי אמבוליזם שיכול גם כן תסחיף ריאתי לגרום במצב קשה לסינקופה, ואז נחפש את כל הגורמים שמעלים את הסיכון אליו, כמו למשל גידולים, בן אדם ששכב הרבה ממיטה, אחרי טיסות, רגל נפוחה שמסמנת על DVT, יתר קישיות בדם ודברים כאלה שמעלים את הסיכון לפולמונרי אמבוליזם, לא לשכוח אותו מכיוון פולמונרי אמבוליזם זה די דבר מסוכן. וכמובן נחפש סימנים של התייבשות שיכולים להגדיל את הסיכון שנאבד לחץ דם ונתעלף. Past Medical History, לחפש האם לבן אדם יש מחלות רקע, למשל האם יש לו פרקוסים ברקע, האם יש לו הפרעות קצב ברקע, האם יש לו מחלות לב ברקע, לא רק אצלו, גם במשפחה. האם יש מוות פתאומי במשפחה, האם יש מחלות לב נרכשות במשפחה, האם הוא לוקח תרופות, למשל בטא בלוקרים, למשל אלפא בלוקרים, שיכולים לגרום לזה שהכלי דם פחות יתפקדו טוב, או שהלב פחות יתפקד טוב, ולהיות פרסיפיטנטים לסינקופה. Physical examination, מן הסתם, מחפש את קודם כל מדדים, לראות שהבן אדם לא בשוק, שהוא לא בטחי אריתמיה, שהוא לא בברדי אריתמיה, שהוא יציב המודינמית. להקשיב ללב, לחפש את האפשרות שיכולות להתגבר נגיד הוקם יכולה להתגבר, אם אני לא טועה, בווגל מנוברס, ובסקואט אם היא נחלשת. לחפש את האפשרות, לחפש את ה-EKG, שם אנחנו יכולים לראות כל מיני דברים. כמובן, אם היה טחי אריתמיה שעברה, אז לא נראה את זה. אבל אם יש לו בן אדם איזה וולף פרקינסון ווייט, כן נראה את זה גם אחרי שזה עבר. כי יש את הדלטה ווייב, יש את ה-PR הקצר, ויש את הקומפלקס הרחב. בלוקים אנחנו אולי נוכל לראות. לחפש את ה-EKG, שם יכולים לראות לנו סימנים. רד פלאגים שיכולים לראות, אתם יכולים לראות פה. אז אם יש לנו סינקופה, תוך כדי מאמץ, תוך כדי פעילות, מה שיכול לכוון לנו לאורטיק סטנוזיס, היפרטרופי קרדיומיופתי, היפרטרופיק אובסטרקטיב קרדיומיופתי. חזרה של הסינקופה בזמני זמן קצרים, הרט מורמור, שזה יכול להעיל לנו על מחלות לב, כמו למשל הוקם, אולדר אייג', שם אנשים מבוגרים מן הסתם חולים יותר, למרות שגם אצלם
הרבה פעמים זה אורטוסטטי ודברים כאלה. אצלם אפילו יש יותר סיכון לאורטוסטטי, כי הכלי דם שלהם פחות גמישים והכל. אבל אצלם גם יכולים להיות מחלות קשות, ולכן זה גם רד פלאג. סיגניפיקנט אינדורינג דויג סינקופי, כי בדרך כלל בווזו-וגל הם לא מקבלים מכה. אולי בגלל שהם מתחילים להרגיש את המצב שהם הולכים להתעלף, אז הם מהר מהר סיים את עצמם המצב שהם לא יקבלו מכה, בשונה מלמשל הפרעת קצב, שזה פשוט בום, נופלים. כי יש פתאום ירידה חדה בקרדיאק אאוטפוט, ולכן הם כן יכולים לקבל מכה. כמובן בפרקוסים יכולים לקבל מכה, בשונה מווזו-וגל, שזה מצב שפיר, ששם פחות מקבלים מכות. פמילי היסטורי של פרקוסים, של מוות פתאומי, של מחלות לב, של סינקופה במאמץ ודברים כאלה, הם גם כן דגל אדום. אוקיי, ועכשיו הם מספרים לנו קצת על כל מיני גורמים, למשל סינקופה שנגרם במצבים שמתאים לווזו-וגל, כמו למשל emotional stimuli, שיש לו warning sign כמו nausea vomiting, כל מיני blurred vision, diaphoresis, כלומר הזעות, כל אלה מעידים לנו שיש סיכוי לווזו-וגל. כשעוברים משכיבה לעמידה אורטוסטטי, כשעומדים הרבה זמן ונוס פולינג, שזה גם שפיר, כשזה אברופטון אונסט, כשיש לנו נשיכת לשון, עיבוד שליטה על סוגרים, כל מיני תנועות, לחשוב על כל מיני דברים כמו גם פרקוסים. שוב פעם, פרקוסים והתעלפויות, סינקופה וסיז'ורס, לפעמים קצת חופפים, למרות שבסיז'ורס, למשל, פוסט-אקטל פריוד, שהם מבולבלים אחרי האירוע, יותר אופיינים לפרקוסים. Dangerous causes, סינקופה במאמץ, יכול לסמן, כמו שאמרנו, הוקם, אורטיק סטנוזיס. לפעמים יש גם כאבים בחזה ופלפיטציות, ומחפשים את האפשה. סינקופה שמתחיל ונגמר פתאומית, יכול לסמן לנו אריתמיות. סינקופה, כשהבן אדם שוכב, זה גם דגל אדום. למה בן אדם שוכב, רגוע, ויש לו סינקופה? לא מתאים. סינקופה כשיש אינג'ורי, אמרנו, בדרך כלל בווזו-וגל הם לא מקבלים מכה, כי יש להם קצת את מה שמתחיל, והם שמים לב, והם בלה בלה בלה. לעומת זה, סינקופה, שהוא עם אינג'ורי, שהם קיבלו מכה, יכול לסמן סיז'ור, זה יכול לסמן כל מיני דברים כאלה. טוב, טסטינג. אז EKG, פלס אקסימטרי, לחפש את EKG, לחפש את ההפרעות קצב, לחפש את הבלוקים, לחפש את הוולף פרקינסון ווייט, לחפש את הדברים שיכולים להעיד. לא יודע מה. אפסילון ווייב באריתמוג'ניק רייט ונטריקולר דיספלזיה. לא, אריתמוג'ניק רייט ונטריקולר דיספלזיה? כן. כל מיני דברים שאפשר למצוא ב-EKG, בורגדות, לון קיוטי, לבדוק, לחשב קיוטי וקיוטי-סי. פולס אקסימטרי, לחפש את החמצן, למשל אם יש לו, לא יודע מה, PE, אז יכול להיות שהוא יהיה היפוקסמי. זכרו שבפולמונרי אמבולי זה מכי שכיח את הטכיקרדיה וטכיפניה, אבל גם יכול להיות להם מן הסתם היפוקסמיה. Sometimes אקוקרדיוגרפי, כדי לחפש הוקם למשל, עיבוי של שריר שמאל, שריר לב שמאלי. Tilt table testing, שזה כדי למצוא דברים כמו ונוס פולינג, באנשים שעומדים הרבה ואז מתעלפים. וזו-וגל, אירועי וזו-וגל, אורטוסטטים. Blood test only clinically indicated, נחפש לא יודע מה, נגיד הפרעות באשלגן, נגיד. Central nervous system imaging, rarely indicated, בדרך כלל בפרקוס ראשון עושים imaging למוח, כדי לחפש את הגידול שעשוי להיות הגורם לפרקוסים. טוב. אוקיי. אז פה אומרים לנו שבאופן כללי, סינקופה שיש בו, שהבן אדם קיבל מכה או שהוא חוזר על עצמו, בייחוד אם זה בזמן קצר, אנחנו צריכים לבדוק את הסיפור הזה. EKG, הם מתחילים לספר פה על EKG, QT לבדוק, סימני היפרטרופיה, שזה אומר QRS מאוד גדולים, למרות שיכול להיות את זה בצעירים, גם לב חזק. לא יודע, לחפש היפוכי רלייתי ודברים כאלה. מן הסתם באנשים מבוגרים לחפש עליות ST, לאיסכמיה. פלס אקסימטרי, שיכול לסמן לנו על פולמונרי אמבוליזם. לבטורי טסט בדרך כלל לא ממש צריך אותם, אבל אם אתה חושב נגיד על התקף לב, תעשה טרופונים. אם אתה חושב על מיוקרדיטיס, גם תעשה טרופונים. אם אתה חושב על הפרעות אלקטרוליטריות, כך, לא יודע, אשלגן. חשוב, שימו לב שהם מדברים פה, All females of childbearing age should have a pregnancy test. זאת אומרת שאישה צעירה בגיל הפוריות מתעלפת, אני מניח שהם רוצים שנחשוב פה על דברים כמו הריון אקטופי ורפצ'ר של הריון אקטופי. המטוקריט, אם אנחנו חושבים באנמיה, כן, לחפש את האנמיה. אקוקרדיוגרפי,
אתם יכולים לראות פה את הזה, clinically unexplained syncope, exercise induced syncope, cardiac normals, or suspected intracardiac tumors, אז גם גידולים בלב שאני צור, וגם מן הסתם מה שאמרנו מקודם. tilt table testing, אמרנו, reflex induced, שזה venous pooling בעמידה ממושכת, אני חושב שגם באורטוסטטים נכנס פה. לא יודע, טוב. stress testing, זה אם אנחנו חושבים שזה ischemia mediated, למשל באנשים מבוגרים עם גורמי סיכון, מעשנים ודברים כאלה, לעשות להם stress testing, לחפש את האיסכמיה בלב בזמן מאמץ. Invasive electrophysiology testing, כלומר מבחן אלקטרופיזיולוגי שמכניסים קתטרים ללב ודברים כאלה, לחפש את המוקד האקטופי וכל מיני דברים מוזרים, אז זה עושים אם לא מצאנו משהו אחר, בהינתן unexplained recurrent syncope, unexplained red flags, או ischemic cardiomyopathy and unexplained syncope. בדרך כלל לא, אם אנחנו מוצאים את זה דרך אחרת, אז אולי עדיף. EEG, אם חושבים בפרקוס, CT או MRI, אם יש סימנים נוירולוגיים של ה-CNS. טריטמנט, אז אם יש לנו טריטמנט, מה שחשוב זה קודם כל לבדוק שהבן אדם לא מת עכשיו, זאת אומרת, הבן אדם מתעלף מולנו, לבדוק אותו, לבדוק שיש לו דופק, לבדוק שיש לו נשימה, אם לא, להתחיל CPR, להתחיל החייאה. אם יש לו ברדיקרדיה קשה, אפשר לתת טרופונין או לעשות קיצוף חיצוני. אם יש לו טכי אריתמיה משמעותית שפוגעת בקרדיאק אאוטפוט, עד כדי כך שהוא להציב, אפשר לעשות דיירקט קרנט סינכרונייט, שוק. בברדי אריתמיה גם אפשר לעשות אטרופין, לא אמרתי. ברור שאם יש לו VT או VF והוא יתעלף עכשיו, הוא צריך דפיברילציה. אם יש לו טנשן פנאומוטורקס, אז הוא צריך ניקור, ניקוז, נידל, אנפילקסיס, אז לטפל בו עם, אדרנלין. אדרנלין לא דרך הפה מן הסתם. עכשיו עדיף לשים את המטופל בשכיבה, להרים את הרגליים, ככה אנחנו משפים את הוונוס ריטורן, כלומר את החזרה של הדם ללב. אז תזכרו שאמרנו שקרדיאק אאוטפוט שווה heart rate כפול stroke volume. אם אנחנו נעלה venus return, אם אנחנו נעלה אותו, אז מה שיביא זה יביא לסטרוק ווליום גדול יותר, וככה נשפר את הקרדיאק אאוטפוט, יותר דם יגיע ללב, ולכן להשכיב את הבן אדם, להרים רגליים זה טוב. גם לחפש את הסוכר מן הסתם, שיכול להיות היפוגליקמיות ודברים כאלה, ועוד ועוד דברים, PE, כל מיני דברים שאנחנו יכולים לחשוב שגורמים לסינקופה שלו. אוקיי, כמובן לא להרים את הבן אדם מהר מדי משכיבה, שלא יקבל עוד סינקופה מאורטוסטטי. גריאטרים, אין יותר נותנים לעשות את זה, כי פשוט בדרך כלל הכלי דם שלהם פחות אלסטיים, יש להם מחלות לב, והם לוקחים תרופות להורדת לחץ דם, והברורצפטורים שלהם רגילים ללחץ דם גבוה, אז הם פחות מגיבים. מעניין שדווקא ברורצפטורים שרגילים ללחץ דם גבוה, כלומר ליתר לחץ דם פחות מגיבים, זה מה שאני זוכר לפחות, תקנו אותי אם אני טועה. אז הכלי דם שלהם יותר ריגידיטיים, פחות קומפליינס, ולכן יותר נוטים לעשות סינקופה של אורטוסטטי, אבל בכל מקרה, אצלם גם יש מחלות לב, אז לשים לב לדבר הזה. טוב, זה היה לסינקופה, על עיבוד הכרה, תודה רבה לכם. אם יש תיקונים, הערות או תוספות, בבקשה לכתוב, מבוסס על מרק פרו, דיברנו על הגורמים לסינקופה, על הסימנים של סינקופה, מתי זה שפיר, מתי זה לא שפיר, איזה בדיקות לעשות, מה לחפש בדיקה פיזיקלית, איך לטפל. תודה רבה לכם, זה היה סינקופה ממרק פרו, וזה